חז"ל אומרים, אין הברכה שרויה אלא בדבר הסמוי מן העין. פירוש הדבר, שמה שאדם יכול להסתיר מעיני הבריות ולא לספר, זה מעלה מאוד גדולה. יש דברים שאנחנו חייבים לגלות, לדבר, אבל יש דברים שאנחנו לא חייבים. לא חייבים ללכת להתגאות או לספר, אפילו גם לחברים, אפילו לקרובי משפחה. לא חייבים, מה שלא חייבים לספר, עדיף להשאיר את זה שאנשים לא ידעו. וטוב שיהיה לכל אדם דברים שהוא עושה בהם, דברים טובים שהוא עושה בהם, ואף אחד שלא ידע מהדבר הזה. מדוע? מכיוון שחז"ל גילו לנו יסוד מאוד גדול. כאשר אדם מסתיר את מעשיו בלי שאף אחד ידע מזה, על ידי זה הוא ממשיך אור גדול, ברכה וסייעתא דשמיא מאוד גדולה בכל מעשיו. כי אחת המעלות הגדולות הוא כשאדם משתדל לא לפרסם את מעשיו אלא להשאיר אותם בהצנע לכת עם השם אלוקיך. ובוודאי שיש דברים שאנחנו חייבים לדבר עליהם, כי זה עניינים של ציבור, עניינים של משפחה, עניינים של חברים. אז לא כל דבר בדבר, אבל טוב שיהיה לאדם כמה דברים שהוא עוסק בהם, כמה דברים טובים שהוא עוסק בהם, שאף אחד לא ידע, לא ידע מזה, ועל ידי זה ימשיך על עצמו סייעתא דשמיא וברכה מאוד גדולה. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.